כן, התקווה 6, אנחנו 35 דקות אחרי השעה 7, עכשיו עם פינת החלון האחורי, דודי פטימר, חוקר המוזיקה, שלום. ערב טוב, אופרה. ערב נהדר, בסדר גמור. תגיד, אפשר לספר איך הפתעת אותי אתמול? כן, יאללה, זרימי. אני אזרום. מה, פגשת את מוטי פליישר? כן, מוטי פליישר, הוא היה, בוא נגיד, ג'יימס דין הישראלי בשנות ה-70, ו... היה לו את השיר אופרה, שזה השיר האהוב עלייך בעולם, נראה לי. לא השיר האהוב עליי בעולם, אבל בהחלט השיר האהוב על ההורים שלי. כן, בדיוק. אז במקרה, הוא ביקר בארץ, הוא חי בארצות הברית, אז אמרתי לעצמי, יאללה, אני חייב לארגן לאופרה, הלך מאיזה הפתעה. אז ביקשתי ממנו שישיר את אופרה, אבל בגלל שהוא לא אוהב לשיר, את יודעת, בפומבי וזה, ועבר הרבה זמן, אז הוא רק ציטט את אופרה, לי כוח כבר לנשום, שזה... את החלק האחרון של השיר, כן. אופרה, די, אין לי כוח כבר לנשום. אז התפקענו על הצילומים, אז זה כבר נדפק הסרטון. חמוד מוטי פליישר. תודה רבה על זה. תודה לך. אז על מי אנחנו מדברים היום? אוקיי, אז היום אנחנו נדבר על סוג של קולגה של מוטי פליישר, תמי גל. היא הייתה כוכבת פופ באמצע שנות ה-70, היא החלה דרכה דווקא כילדת פלא במקהלת הילדים צדיקוב, תחת ניצוחו של אסי רוט. בצבא היא הייתה בלהקת חיל התותחנים, שהייתה אז בשיאה. כבוד. שם היא גילתה את אהוב ליבה, רומן שרון, זיכרונו לברכה, שגם היה כוכב פופ ונהרג ב-74. ובדיוק באמצע שנות ה-70 היא הצטרפה ללהקת האחים והאחיות, שהייתה שיא הפופולריות שלה, החליפה את סוזי מילר. ואחרי זה, אחרי שהיא עזבה את הלהקה ב-78, היא פנתה לקריירת סולו, והנפיקה מספר להיטי סולו, שהבולט בהם היה איך הנתה. יש אומרים שהוא נכתב על כאילו געגועיה לרומן שרון, שנפטר. כתב אותו, והלחין אותו גידי קורן, מהאחים והאחיות, וזה היה שיר שהגיע אפילו לצמרת המצדים באותה תקופה, אם אני לא טועה. בסוף שנות ה-80 היא הופיעה עוד קצת, אבל אז היא פרשה. מהמוזיקה לטובת טיפול בבעלה ולהקדיש את כולה למשפחה, ועסקה כעבדה כקוסמטיקאית בכירה. מה אתה אומר? עד היום, והיא די נעלמה, אבל פגשתי אותה, שזה היה כאילו וואו, תמי גל, זה היה כאילו, אני אוהב את יודעת, זה דברים שאי אפשר לפגוש ביום יום. והייתה כל כך מקסימה וזה, והשיר הזה מתחילת השבוע, לא יודע למה, נתקע לי במוח, כל אימון, כל זה, אני שומע את איך נתה, איך נתה, איך נתה. אז אמרתי עצמי, חייב להקדיש לפינה. יאללה, אז הנה, נשמע את איך נתה, במיוחד בשבילך ושביל תמי גל. נהדר, יופי של דבר. דודי פטימר, תודה רבה. תודה רבה לך, אופרה. איך נתה, לאן פניך, אני רואה בחלומים שזה אתה. Oh,
באולפן אתם, תמי גל. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומת קצרה, מיד אחריה נהיה כאן עם נעמי פולני, מכבוד האוהב.